היי נעמי, מה קורה, מה שלומך? אז זה סרטון מספר הדרכה אחת, אני רוצה להראות לך בסרטון הזה קצת מאחורי הקלעים של האתר של הצילום שלך. ככה, ברגע שבעצם את נכנסת לאתר עם שם משתמש וסיסמה, את מגיעה בעצם ללוח הזה, שבצד ימין יש לך את התפריט, ובעצם דרכו את יכולה לעלות גלריה, להיכנס לתוך עמודים פנימיים ופשוט לערוך כל דבר שרק תרצי. אז בואי נתחיל עם עריכת תוכן. איך את יכולה בעצם לערוך את התוכן ובעצם לשנות אותו? אז שימי לב, מצד ימין יש לך בעצם עמודים וכל העמודים, כאן את נכנסת בעצם לכל העמודים שלך, של הודות, גלריה, דף בית, דף הבית לאט, זה האמת אני אמחק את זה כי זה לא רלוונטי, יצירת קשר, יש לך פה 4 עמודים. ברגע שאת רוצה בעצם לשנות טקסט בתוך דף הבית, כל מה שאת צריכה לעשות זה ללכת לעריכה באמצעות אלמנטור. את לוחצת על זה ונפתח לך בעצם חלונית, זאת אומרת נפתח לך עמוד עריכה, שבו הוא מציג לך בעצם את כל העריכה. את רואה כשאני עוברת בעצם על ווידג'ט מסוים, שימי לב שבעצם, ככה זה נקרא, אלמנט מסוים, שימי לב שבעצם מה שקורה הוא דבר מגניב, זה בעצם אני יכולה לערוך אותו. אז בואי למשל נראית כאן לתמונות, ויש לי פה נגיד את נעים להכיר, אני לוחצת על זה ומצד ימין את יכולה ממש כביכול למחוק, לערוך, להדגיש, אוקיי? כל מה שאת רק רוצה שיקרה בהודות שלך. גם כאן לצורך העניין, בכל מקום שיש בו טקסט. עכשיו יש אלמנטים שכמו למשל זה, שזה אלמנט כבר שיצרתי, זאת אומרת את לא יכולה לשנות את הטקסט, כי זה בעצם כבר משהו שהעליתי אותו אוטומטית, זה אלמנט שכאילו הכנתי אותו והעליתי אותו, אז זה פחות, אבל שאר הטקסט את יכולה בעצם לשנות בשמחה, ברגע שאת רוצה גם להגיע לאזור התחתון של האתר, אז שימי לב, את לוחצת כאן על פוטר זה נקרא, זה בעצם החלק שמופיע בכל האתר, וכאן את יכולה בעצם לצורך העניין הוספת פריט, להוסיף עוד מספר טלפון שלך או עוד כתובת שלך, כל מה שאת רק רוצה, ובעצם לערוך את זה בצורה קלה. עכשיו ברגע שאת רוצה נגיד לעבור ללוח הבקרה בחזרה, כאילו מאחורי הקלעים של האתר לראות את שאר העמודים, את לוחצת כאן מצד ימין ועושה צל לוורדפרס. מצוין, ואז בעצם מה שהוא מביא לך, הוא מביא לך עוד פעם את הולכת עוד פעם לעמודים, ובעצם את יכולה להיכנס לכל שאר העמודים שרק תרצי. אז שוב פעם, את הולכת לעמודים, ויש לך פה בעצם את כל העמודים של האתר, כאן בעצם את לוחצת על עריכה באמצעות אלמנטור, וכך תוכלי בעצם לערוך כביכול את העמוד שלך. עכשיו אם את רוצה לצורך העניין להוסיף נגישות לאתר שאת חייבת, פשוט יכולה כביכול להוסיף כאן עמוד, או לפנות אליי, ואז ככה אני אוכל בעצם להוסיף לך בצורה קלה ופשוטה. אז עד כאן מספר הדרכה 1, אנחנו ניפגש בהדרכה הבאה, שבו אני אראה לך איך את יכולה להוסיף גלריה, תמונות לגלריה שלך, ולחלק אותם על פי הקטגוריות שקיימות לך. אז מקווה שנהנית, ניפגש בהדרכה הבאה.